עכשיו קלטתי באופן סופי איך מצלמים. צריך לחכות עד שיעשה פוקוס נורמלי, ואז... איזה קטעים. ועכשיו היא משחקת טוב. היא התעוררה, גברת. התעוררה. יש לה את הפליי דד שלה, תכף תראי. הנה. זה עושה לנו ג'ים. את רואה? זה לא נמאס לה לשחק מהרצפה. מה יש לנו פה? זה פיקה. מה שבטוח. זהירות, זהירות. אני אומרת לך, אולי כדאי פשוט לשטוף הבית, ככה הרצפה לא תהיה חלקה. זה נורא נזהר לדרוך עליה. הוא כבר דורך עליהם מדי פעם, מסכן. מסכנה. נורא נזהר. בטח שהוא נזהר. אני יודע שמדובר בפרינססה. אז היא עושה לוי.